תחשוב רגע על צל העתיד של הדבר הזה, אתה חושב שעוד 100-130 שנה באיזו אינטרנט עתידי, אנשים יחפרו את התוכנית הזאת שלנו ויצחקו להם הרבה תסרוקתנו המגוחכות והנושאים שאנחנו מדנים? אני רוצה כאן לצחוק על התוכנית שלנו. אוקיי, אוקיי, אז נתראות עוד 130 שנה בסילבר ריוניון של התוכנית של ראובן וגלעד. אנחנו נהיה אולי קצת יותר מבוגרים, אבל בסדר, עדיין... משומרים היטב. בסדר. מה הלאה? לא יודע, יש לך עוד נושא שאתה רוצה להעלות לדיון? טוב, אני הייתי לפני שבוע אולי בכנס צ'ס לטכנולוגיה וחינוך באוניברסיטה הפתוחה ברעננה, ושם בעצם התכנסו ביחד כמה מאות אנשים מהארץ ועוד כמה אנשים מחו"ל שדיברו על החיבור הזה בטכנולוגיה לחינוך. והיה מאוד מעניין, כלומר, זה עדיין דבר מאוד לוהט. תשמע, יש המון, כל אחד בחינוך אומר, יש טכנולוגיה חדשה, אנחנו חייבים לנצל אותה, אבל איך לנצל אותה? על זה יש עדיין חילוקי דעות. זה מטריד אותי נורא שהבנות שלי בבית ספר לומדות מחשבים, ומה הן לומדות? לומדות איך להשתמש בפאורפוינט. פשוט, מה, כל אחד יודע, כל יכול להיות ללמוד, במיוחד הילדים יכולים ללמוד פאורפוינט תוך כמה דקות. זה רק המורים שחושבים שזה כל כך קשה ללמוד, שצריכים להכשיר אותם בשעות אחרי שעות בבית ספר. אבל ראיתי שם כל מיני דברים מעניינים, חדשים. אני יודע שזו סגנית המנחה שלי לדוקטורט, אבל היא הציגה עבודה שכבר עושה שנים, שמלמדים ילדים בגן חובה לתכנת רובוטים. וכך הם לומדים גם תכנות וגם לעשות פעילויות עצמאיות, גם עובדים בקבוצות, כל מיני דברים חינוכיים היטב וטובים, שמסתבר שהם גם הולכים יד ביד עם הטכנולוגיה. היה עוד מישהו מהמידיה לאב ב-MIT שהציג, יש שפת תכנות בשם Scratch, שמאפשרת לאנשים לעשות הרבה מאוד אנימציות יפות, אז הוא הראה את האתר שלו שמאפשר לאנשים לשתף אחרים במה שהם יצרו. כלומר, אם אני עושה איזושהי אנימציה יפה, אז אני יכול להראות אותה לאחרים, ואז אחרים יכולים לתפוס מה שאני עשיתי ולעשות לו רימיקס ולשנות אותו קצת. ויש לו, מה שהכי מעניין אולי ממה שהוא עשה, זה הוא עשה גרפה מכמה תרומות היו מכל משתמש. היו כמובן לא מעט משתמשים שתרמו לשם 3, 5, 10 אנימציות. היו כמה עשרות אפילו, אני חושב, שתרמו כמה אלפים. יש אנשים שממש מתמחים לזה, נכנסים לזה חזק, ואולי פשוט לא תושים את עצמם מהמחשב. אבל גם היו כל מיני אנשי מחקר של חינוך כאן בארץ, שדיברו על דברים שמנסים לשלב לתוך הכיתה, אם זה מחשבים ניידים, אם זה מחשבים, אם זה דברים באינטרנט. אז הכיוון הוא ברור, שהטכנולוגיה וחינוך הולכים יד ביד, ויש אפילו הרבה תמיכה לזה. אישית, אני הייתי רוצה לראות באמת הרבה יותר ניצול, לא יודע, מקורי, במקום סתם לשים איזשהו מחשב בכיתה לכבוד שזה יעזור איכשהו כפתרון קסם. ועם זה אני אספר לכם סיפור מצחיק מהחיים האישיים שלי, שכמובן כל, אז, אני גדלתי בצפון אמריקה, ככה ליד ניו יורק, והסבים שלי היו בפיניקס, אריזונה, מאוד רחוק, כמעט ולא ראינו אותם חוץ מפעם בכמה שנים, אבל כל חנוכה היינו מקבלים ארגז מאוד גדול עם כל מיני מתנות לחנוכה. בשנה אחת אני קיבלתי את ערכת הכימיה של אבא שלי, עם כל הדברים, חוץ מדבר אחד, כל הכימיקלים. סבתא שלי לא רצתה שאנחנו נסתכן, אז היא לקחה את כל הצנצנות ושטפה אותם. ואז שחררנו אותם, אז אנחנו קיבלנו 50-60 צנצנות ריקות לחלוטין. כמתנה לחנוכה, שאנחנו נוכל ללמוד כימיה בבית. זה באמת מזכיר לי את מערכת החינוך הנוכחית, בערך ההיגיון שהיא עובדת בו. וכמה זמן אתה מעריך עד שבאמת נראה סוג כזה של חינוך של התנסות בכיתות בבית ספר בישראל? זה כבר קורה. עכשיו הפתעת אותי לגמרי, אנחנו כנראה לא מדברים על אותו בתי ספר. לא, אבל לא בבתי ספר, זה העניין. מתי אנחנו נראה את זה בבתי ספר? זה ייקח הרבה מאוד שנים. אני אגיד לך, כשהייתי בשיקגו זה התחיל לקרות, דווקא מי שעכשיו הוא מזכיר החינוך תחת אובמה, שהיה ראש האגף החינוכי בשיקגו, הוא התחיל את זה, הוא אמר, תשמעו, יש לנו הרבה מאוד סוגים של חינוך, אנחנו צריכים לעודד זרמים שונים בתוך החינוך, לא זרמים דתיים, אלא זרמים, גישות שונות. יש בתי ספר דמוקרטיים, ששם אני מניח, יש כל מיני בתי ספר מהפריפריה החינוכית, שגם מנסים לתת לילדים להתנסות ולעשות כל מיני דברים, אבל בית ספר סטנדרטי רגיל, שגם דרך אגב עולה פחות כסף, אנחנו לא נראה את זה בעתיד הקרוב, לצערי. זה פשוט, אנשים יצטרכו לשלם יותר מדי, ובינתיים לפחות אני לא חושב שאנשים מוכנים לתמורה הזאת.